לכוכבים הגדולים במחזות הזמר יש אנדרסטאדי. זהו המחליף העומד ערב ערב מאחורי הקלעים על הבמה ומחכה שהכוכב הראשי ישבור רגל. ערב ערב, אולי, אולי, אבל רבקה רז הייתה כל כך בריאה. 8 הצגות בשבוע, במשך שנה, במשך שנתיים, מאות הצגות. לצידה של רבקה רז היו כמה פרופסורים היגנס. היה שייקה אופיר, זיכרונו לברכה, ויבדלו לחיים ארוכים גדעון שמר ואילי גורליצקי. זה היה לפני כ-20 שנה. לפני 3 שנים בא פרופסור היגנס חדש, עודד תאומי. וכאן הערב, פרופסור היגנס האחרון, עם לייזה דוליטל הראשונה. בבקשה. לא מאמין. שוב. ברד ילד בדרום ספרד הערב. היא מדברת. ברד ילד בדרום ספרד הערב. ממש כמו גברת. עכשיו שנית. מה שם ירד? הברד ואיפה הוא ירד? ספרד ירד בדרום ספרד הערב. יופי! ברד ירד בדרום ספרד הערב. בהרפון, הריפון והמשיר אביל אביר הבוקר. נעים מאוד להיפגש. נעים מאוד להיפגש. עכשיו שני, מה שם ירד? הברד. ואיפה הוא ירד? שם ירד הברד ואיפה